פנימה.
לעזור לעצמך ולדאוג לעצמכם. לישון טוב. ולפעמים אין לנו שליטה כל כך על דברים שקורים לנו בחיים. אין לנו שליטה כל כך על דברים שקורים בחיים שלנו. אבל יש לנו כן יכולת לבחור איך לנהל את עצמנו ואיך להתנהג לעצמנו בזמן זמנים קשים. בשבילכם וכל דבר שאתם צריכים אני פה להקשיב לכם, לתמוך, לעזור, כל מה שצריך. פה כדי להזכיר לכם למקרה שאתם שוכחים שאתם סופר מדהימים ומגיע לכם כל הטוב. אם תשכחו את זה אני אמשוך לכם באוזן. של הקרקפת, לראות אם מצטבר של מתח, אוקיי? מעולה.
שמעתי.